בעזרת השם, היום נמשיך לראות עוד נושא במגילת אסתר. כמו שדיברנו כבר, שרבי נתן אומר שמגילת אסתר זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שהכוונה של הדברים, שיש רובדים מאוד עמוקים במגילת אסתר, ולכן חז"ל אומרים שכל הספרים עתידים להתבטל לעתיד לבוא, ומגילת אסתר עדיין תהיה. זה שהרבה מדברים על זה מדרש חז"ל, הרבה מדברים על המדרש הזה. אבל מה שאנחנו לומדים מתוך המדרש, שמגילת אסתר יש בה רובדים מאוד מאוד עמוקים, מאוד עמוקים, כדרך הסיפורי מעשיות, שלכאורה זה סיפור פשוט, אבל הוא מסתיר בתוכו חוכמה ויסודות מאוד עמוקים בהנהגה, בכל יסודות בריאת העולם. וכך זה גם מגילת אסתר. נזכיר את הסדר של המאורעות שהיה בשושן בזמן הגזרה של המן. נזכיר את זה בקצרה, בעיקר את התאריכים. התאריכים זה מובא בגמרא במסכת מגילה. ביוד ג' בניסן, שזה יום אחד לפני פסח, המן בא לאחשוורוש וכתרג. ואמר, הגמרא אומרת, אמר לשון הרע על עם ישראל, עם מפוזר ומפורד בין העמים, ודתנו לא עושים. ואז אחשוורוש הסכים עם המן, אמר לו, מה שאתה רוצה תעשה לעם. הוא המלך, כולם תחת שלטונו, אחשוורוש יכול להחליט ולהחליט מה שהוא רוצה. כתוב, ויסר המלך את הטבעת, ויתן אותה לאמן, ויאמר לו, הכסף נתון לך, והעם כתוב בעיניך. מה שאתה רוצה תעשה. ועם כל החתום בטבעת המלך, אין להשיב. אין להשיב. אגרות שחתומות בטבעת המלך, זה חוק המלכות, שזהו, זה גזרה שאי אפשר לבטל אותה. ואז אמן, ביוד ג' בניסן, באותו יום, שלח אגרות. אגרות לכל המלכות, לכל מדינות המלכות, 127 מדינות, להשמיד ולהרוג ולאבד כל יהודי עוד 11 חודש. נתן להם 11 חודש להתכונן לקראת זה. ביוד ד' בניסן, זאת אומרת ערב פסח, מרדכי סיפר את כל זה לאסתר, ואמר לה, לכי תפעלי בשבילנו הרחמים על עם ישראל. לכי תפעלי אצל אחשוורוש ולבטל את הגזרה. בהתחלה אסתר התנגדה, היא אמרה לו, אבל אתה יודע שאני לא נקראתי למלך, וכל מי שבא למלך בלי רשות, המלך יכול להרוג אותו. מרדכי אמר לה, הוא השיב לה תשובה מאוד חריפה. הוא אמר לה, אם את לא תלכי, את ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ואז שאסתר שומעת את זה, אז היא כמובן, היא לא תתנגד למרדכי, היא מסכימה עם מרדכי, היא אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, וגם אני ונערותיי נצום, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת. אז היא הולכת, היא אומרת לו, אני הולכת אל המלך אשר לא כדת. מה הכוונה אשר לא כדת? הכוונה לא לפי חוקי לפי חוקי המלכות. אני עוברת על חוקי המלכות. אז אסתר אמרה למרדכי, היא אמרה למרדכי, מכיוון שאני הולכת לפעול כזאת פעולה, אני מבקשת ממכם, תצומו עליי שלושת ימים. וכתוב על זה, איך מרדכי הגיב על זה, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציפתה אותו עליו אסתר. אז מרדכי קיבל את זה, והוא ציווה את כל מה שאסתר אמרה לו, הוא קיבל, והלך וקיים את זה. והוא גזר צום שלושת ימים. זה היה ביוד ד' בניסן. בתת וב בניסן, אסתר, זה יום למחרת, זה בעצם יום טוב של פסח, אסתר הלכה לאחשוורוש, הזמינה אותו למשתה, בסוף המשתה אמרה לו, אני מזמינה אותך ואת המן גם לאחר למשתה, ולמחרת כבר תלו את המן, ונגמר הסיפור עם המן. למעשה, מהגזרה, עד שתלו את המן זה שלושה ימים. זה כל מה שיש כוח לקליפה, לעשות קולות גדולים, זה בסך הכל שלושת ימים, רק צריך לחכות קצת, והיא מתבטלת מן העולם. אז הבתת זין בניסן, זה היום הראשון של חול המועד פסח, תלו את המן. אז זה הזכרנו את התאריכים. י' ג' בניסן, המן כתרג ושלח את האגרות, י' ד' בניסן, מרדכי שלח את אסתר, אסתר אמר לו, צומו עליי שלושת ימים, בתת ואב בניסן היא הלכה, בתת זין בניסן, היא כבר התבטלה כבר הגזרה.
חז"ל אומרים שבשעה שהמן דיבר את עם אחשוורוש על עם ישראל, אז הוא כתרג על עם ישראל. הגמרא אומרת, אין לך בעל לשון הרע על עם ישראל כמו המן. הוא אמר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ודתנו לא עושים וכולי, וכולי. כתוב במפרשים שעומק דברי הגמרא, זה, הגמרא מגלה לנו פה דבר עמוק. זה לא רק שאמן מדבר עם אחשוורוש, אלא יש פה עוד דבר נוסף. אמן, כידוע, הוא מזרע וצאצאי עמלק. ועמלק מקטרג עלינו למטה ולמעלה. ומה שהגמרא אומרת, אין לך בעל לשון הרע על עם ישראל כמו אמן, זה לא הכוונה רק פה למטה. זה נכון, זה גם פה למטה, אבל כמו שזה למטה, זה גם למעלה. השר של עמלק, זה בעצם השר של עשיו, זה הסמך מן בעצמו, הוא המקטרג הכי גדול על עם ישראל. ובאמת למעלה יש הרבה מקטרגים על עם ישראל. הגמרא מגלה לנו, או המסבירים המפרשים, הגמרא מסבירה לנו, שהמקטרג הכי גדול והכי מסוכן לעם ישראל, זה השר של עשיו, זה הסמך מן. מדוע הקטרוג של עשיו כל כך קשה לעם ישראל? מדוע הקטרוג שלו כל כך קשה לנו? כתוב, המפרשים מסבירים שהשר של עשיו, שהוא מקטרג עלינו, הקטרוג שלו שונה במהותו מהקטרוג של כל הקטרוגים, כל המקטרגים למיניהם. יש הרבה מקטרגים, אבל כשהסמך מן בא לקטרג עלינו, זה קשה יותר מכל הקטרוגים. מדוע? מדוע? כי מתי מקטרגים על עם ישראל? באים תובעים טענות כנגד עם ישראל. מתי תובעים טענות נגד עם ישראל? כשעם ישראל חלילה עושה עבירות, באים ומקטרגים עלינו. וכמו שהזכרנו, השר של המלאק, הוא יודע, הוא כל כך חכם, הוא יודע לקטרג על המצוות שלנו. מה הוא מקטרג? זה הגמרא אומרת. מה הוא מקטרג? הוא אומר, כן, הם עושים מצוות, הם לא מכוונים בכלל לכבוד השם. גם המצוות שהם עושים זה לכבודם. זה לא מצוות באמת. הם, בסדר, אז הם חכמים, אז הם יודעים להשתמש במצוות, אבל בעצם הם עושים את זה לטובתם ולהנאתם. ואז הגמרא אומרת שהמן, וגם השר למעלה, נתן דוגמה, זה כתוב בגמרא. ומה הדוגמה שהוא נתן? הוא אמר, הם עושים סעודות שבת, הם עושים סעודות פסח, כביכול הם עושים את כל הסעודות כסעודות מצווה, אבל באמת למה הם מתכוונים? הם מתכוונים בעצם להנאה שלהם, לתאוות אכילה שלהם. אין להם בכלל בזה כבוד השם. לכן, מסבירים המפרשים של הגמרא, לכן הקטרוג של הסמך מהם הוא קטרוג מאוד קשה, מאוד קשה לבטל אותו. כי באמת יש צדק בדבר. וכי אנחנו עושים מצוות בשלמות, ובשלמות פנימית, גם כשאנחנו עושים מצוות, אז הרבה פעמים, או לא הרבה פעמים, ברוב הדירובה של הפעמים, אם לא בכל הפעמים, ודאי שעדיין אין לנו שלמות בקיום המצוות, מבחינת הפנימיות, מבחינת הכוונה הפנימית. וזה הקטרוג הקשה של הסמך מם. הסמך מם יודע לקטרג על המצוות שלנו, לכן הקטרוג שלו כל כך קשה. אומרים כמה מהמפרשים, הבני שכר, רבי צדוק ועוד, אומרים בזה יסוד מאוד גדול. כשמתעורר כזה קטרוג של הסמך מם, אנחנו צריכים לבטל אותו. הצדיקים שבעם ישראל תמיד מבטלים את הקטרוגים. איך מבטלים קטרוג כזה? איך אפשר לבטל קטרוג? שהסמך מם בא לפני הקדוש ברוך הוא, לפני בית דין של מעלה. הוא אומר, עם ישראל עושה מצוות, אתה מתפאר שעושה מצוות? אז אנחנו אומרים לך, ומביאים ראיות לזה, שהמצוות שלנו הן לא מצוות לשם שמיים. אנחנו יותר מכוונים לטובה שלנו, ולא מקיימים את זה באמת, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה, שזה חסר בשלמות של קיום המצוות. הצדיקים יודעים. מדוע הצדיקים יודעים? כי חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא גוזר גזרות על עם ישראל, הדרך של הקדוש ברוך הוא זה לגלות לצדיקים את הקטרוג. לגלות מה אומרים עלינו. הצדיקים יודעים מה אומרים עלינו, מה אומרים עלינו למעלה. וזה הרבה סיפורים שידועים מרבנו הארי הקדוש, מרבי שמעון בר יוחאי, מהבעל שם טוב ועוד צדיקים, שהיו מגלים להם מה מקטרגים עלינו, והם צריכים לבטל את זה. גם במגילה אנחנו רואים, המדרש אומר, אליהו הנביא בא וסיפר את כל זה למרדכי, הוא אמר לו, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה בשער המלך, והסתם שכתוב במגילה המלך זה מרמז גם על הקדוש ברוך הוא, פירוש הדבר הוא מרדכי יודע כל אשר נעשה בשער הקדוש ברוך הוא,
מה זה שער המלך, שער הקדוש ברוך הוא? בית דין של מעלה. אליהו הנביא בא וגילה את זה למרדכי. מרדכי הוא היה הצדיק שבאותו הדור. מרדכי מבין שצריך לבטל את הכתרוג של המלאק. ופה מרדכי שידע את כל אשר נעשה, ידע את כל הכתרוג, את כל מהלך הכתרוג של המן והשר שלו, שזה הסמך מם למעלה, הוא יודע שצריך לבטל את זה. איך מבטלים כזה כתרוג? מצוות, אומר רבני שכר ורבי צדוק ועוד מפרשים, אומרים נקודה מאוד עמוקה. לבטל את הכתרוג לא יעזור, לא המצוות שלנו וגם לא התפילות שלנו. התפילות שלנו לא יעזרו בזה. מה, איך מבטלים כזה כתרוג? אומר רבני שכר, כזה כתרוג מבטלים על ידי עבירה לשמה. מה זה עבירה לשמה? לעשות עבירות כאלה שיוכיחו לבית דין של מעלה, לפני הקדוש ברוך הוא. מה הסמך מהם אומר? שהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים. אז הצדיקים יודעים לעשות כזה מין מהלך, שלא רק המצוות שלנו לשם שמיים, אפילו העבירות שלנו זה לשם שמיים. וזה נקרא ביטול קליפת המלאק. וזה צריך להבין מה זאת אומרת, זה נקרא עבירה לשמה. חז"ל קוראים לדבר הזה עבירה לשמה. מה זאת אומרת עבירה לשמה? ואיך עבירה לשמה מבטלת את הכתרוג של המלאק שאומר שהמצוות שלנו לשם, לא לשם שמיים. הוא בא ואומר, מה אתה חושב? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב? עם ישראל עושים מצוות לכבודך? הם לא עושים מצוות לכבודך. הם עושים את המצוות לכבוד עצמם. הכל זה בשביל האינטרס שלהם. הצדיק בא ומוכיח, לא רק שהמצוות של עם ישראל זה לכבוד השם, אפילו העבירות של עם ישראל זה לכבוד השם. זה חידוש גדול. זה כמו, איך יכול להיות? מה זה עבירה? עבירה זה דבר של יהודי אסור לעשות. איך יכול להיות שיהודי עושה עבירה, הצדיק בא ואומר לקדוש ברוך הוא, לא רק המצוות של עם ישראל זה לכבודך, גם מה שהם עושים נגד מה שכתוב בתורה, שזה העבירה, זה גם כן לכבודך. וזה דבר חדש. מעולם לא שמענו כזה דבר שיבואו ויוכיחו שגם העבירות שלנו זה לשם שמיים. זה צריך להבין את הנקודה הזאת. אומר רבני שכר יסוד מאוד גדול, רבני שכר אחד הצדיקים הגדולים לפני כ-150 שנה, קראו לו רבי מנחם מנדל מדינוב, והוא כתב ספר מאוד חשוב שנקרא בני שכר, והוא כותב שם שהצדיקים יודעים לעשות עבירה לשמה, ובזה מבטלים את כל הכתרוג על עם ישראל. אז אנחנו צריכים להבין איך זה פועל. איך פועל כזה דבר שהעבירה, איך נעשה עבירה, איפה פה במגילה מצאנו שעשו עבירה לשם שמיים, עבירה לשמה, ואיך זה ביטל ולמה זה מבטל את הכתרוג של המלאק. אומר רבי צדוק שאנחנו ראינו פה במגילה שתי עבירות. שתי צדיקים עברו עבירות. מרדכי עשה עבירה לשם שמיים ואסתר עשתה עבירה לשם שמיים. ועל ידי שתי העבירות האלה התבטלה כל הכתרוג של קליפת המלאק. אבל אנחנו עוד מעט נראה מהם העבירות שהם עשו ואיך זה פעל. אבל באופן כללי, מה זה נקרא להוכיח שאפילו העבירות של עם ישראל זה באמת לשם שמיים. זה אנחנו צריכים להבין את הדבר העמוק הזה. איך יכול להיות שעבירות לשם שמיים? הקדוש ברוך הוא אמר בתורה לא לעשות איזה דבר מסוים. אז עוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא וזה לשם שמיים? איך זה יכול להיות? רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן בתורה כ' ב', תורה שנקראת חותם בתוך חותם, רבנו אומר שלעתיד לבוא, לעתיד לבוא, אחרי הגאולה, התקיים פסוק בעם ישראל, והפסוק הוא אז יבוקש אבון ישראל ואיננו. ביום ההוא, זה אחרי זמן הגאולה, יבוקש אבון ישראל ואיננו. הפסוק הזה, זה נמצא בספר ירמיהו. והרבנו אומר ככה, ולעתיד לבוא, כל העולם כבר יהיה במדרגה חדשה לגמרי, והרבנו קורא לזה מדרגת התשובה, זה הכוונה לאלף השביעית, ועל ידי, ואז יתברר שכל הזדונות של עם ישראל הם יהיו נעשים זכויות. גם הזדונות, גם העבירות של עם ישראל, לעתיד לבוא, יתברר שזה הכל זכויות. ויהיה נעשה מעבירות ישראל תורה. ואז יתגלה משהו חדש לגמרי, שאנחנו לא מבינים אותו היום, ואנחנו לא מבינים איך זה מתקיים היום, כי זה דעת שתתגלה לעתיד לבוא, זה הסוד שנקרא רישא דלא התיידע, יש מושג, מדרגה רוחנית בקבלה שנקראת רישא דלא התיידע,
בתרגום זה הראש שלא נודע, זה מדרגה רוחנית, זה מקום רוחני, שנקרא רשת אלוהית ידע. ואז, שהתגלה המדרגה הזאת, התגלה שגם העבירות שעם ישראל עשה כל הששת אלפים שנה, כל העבירות, גם כן זה היה לשם שמיים. ואז אדרבה, ואז יש שכר גם מהעבירות. אז ואז מה יקרה? ועל כן יבוקשו אז אבונות. יבוקשו אבונות. עכשיו, מי יבקש אבונות? מי יבקש את האבונות של עם ישראל? אומר רבנו פה חידוש גדול מאוד. כל יהודי, כל יהודי, דיו, נגמר. אין יותר דין, נגמר הכל, שתוקן הכל. ואז יתגלה מה נעשה מאבונות ישראל. אז רבנו אומר שאנחנו בעצמנו נלך לחפש, אולי יש עוד אבונות. למה? כי נרצה להרבות את השכר, נרצה להרבות עוד גילויים מאבונות. אז אומר רבנו, ואז יבוקשו, ואז ילכו ויחפשו איך לוקחים עוד איזה אבון, ואז יגידו ואיננו, זהו, אין יותר אבונות, אין אבונות, אין זכויות, זהו, זה כבר עולם אחר לגמרי, עולם חדש, עולם השכר, שיהיה לעתיד לבוא. מפה אנחנו לומדים, מהדבר הזה אנחנו לומדים דבר, באמת, זה מה שרבנו אומר פה, זה סוד מאוד מאוד גדול, זה דברים מאוד מאוד עמוקים, מה שרבנו בדרכו הקצרה, הוא מסתיר סודות מאוד מאוד עמוקים במילים קצרות. אבל מה שרבנו אומר לנו, שיש מקום רוחני, הוא לא שייך כרגע, כמעט לא, כמעט לא, הוא לא שייך כרגע, הוא יתגלה לעתיד לבוא, ואז יתגלה שיהודי עשה עבירה, זה גם כן היה לשם שמיים. זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים את זה, שאפילו עבירות יהיו לשם שמיים. אבל שם טוב אומר על זה, אבל שם טוב קצת מסביר את המקום, את הנקודה הזאת, והוא אומר כך, אומר הבעל שם טוב, הנשמה של האדם היהודי, הנשמה הפנימית של האדם היהודי, זה חלק אלוק ממעל. אין מציאות שהנשמה של האדם היהודי תרצה לעשות משהו נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה לא יכול להיות כזה דבר. ואם היא עשתה עבירה, אם יהודי עשה עבירה, זה רק הוא התבלבל והוא לא יודע איך לעשות את רצון השם. הוא התבלבל בזה. אז הוא הלך לכל מיני מקומות לחפש כל מיני דרכים. ועד רבה, והתברר שאפילו שהוא עשה אבונות, הוא גם כן חיבל לשם שמיים. וזה יתגלה לעתיד לבוא, ועל כן נקבל שכר אפילו על העבירות. אדם, אמרנו פעם, שמגיע יום טוב, אז תראו, תשאלו בן אדם שלא שומר תורה מצוות. הגיע ראש השנה, יום כיפור, סוכות. תגיד, אתה הולך לפתוח את המפעל שלך, את המשרד שלך? תגיד, מה פתאום, השתגעת? יום טוב. מה פתאום אני פותח? עכשיו זה חג, מי פותח את המשרק בחג? אז מה אתה עושה? אני אגיד לך, אני נוסע לאילת, אני נוסע לקפריסין, אני נוסע ליוון, אני נוסע לחוף הים. למה הוא נוסע לשם? אתם יודעים, בואו נגיד לכם סוד, מה יתגלה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא יתגלה שהוא נסע לאילת, לבית מלון באילת, כי הוא חשב שככה צריך לשמור יום טוב. הוא חשב, יש כנראה מחלוקת בפוסקים, איך שומרים יום טוב, והוא הבין ששומרים יום טוב על ידי שנוסעים לאילת. בעומק הדבר, הוא פשוט עשה את זה כי הוא התבלבל. הוא לא ידע איך שומרים יום טוב, אף אחד לא גילה לו איך שומרים יום טוב, אז הוא חשב, ככה חוגגים את היום טוב. הולכים לחוף הים ביום טוב, ככה חוגגים את היום טוב. זה לא שהוא לא התכוון לשמור את היום טוב. הוא באמת כן התכוון לשמור את היום טוב. הוא מרגיש, יהודי מרגיש בנשמה שלו שיש פה קדושה, מה פתאום הוא הולך לפתוח את המשרד שלו? ועכשיו הגיע חג, הוא הולך לפתוח את המשרד שלו? מה פתאום? הוא נוסע לקפריסין, הוא נוסע לאיזשהו מקום, ככה הוא רואה שצריך לחגוג את היום טוב. אבל הדעת הזאת תתגלה רק לעתיד לבוא. היום אנחנו צריכים להתנהג בפשטות. יש מצוות, יש עבירות, אנחנו צריכים להתרחק מעבירות ולעשות מצוות. אבל, אומר הבני שכר, אבל יש מצב, שיש כתרוג גדול מאוד על עם ישראל, כתרוג של המלאק, ואז יש צדיקים גדולים מאוד שהם יודעים את זה, ואז הם ממשיכים המתקת הדין מהמקום הזה שיהיה לעתיד לבוא. שמה הם ממשיכים? על ידי שהם עושים עבירה, הם עושים עבירה באופן כזה שהם ממשיכים את הגילוי שיהיה רק לעתיד לבוא, את האור שיהיה לעתיד לבוא מהרשת דלא התיידע, מהמדרגה הזאתי, ובזה מבטלים את כל הכתרוג של המלאק. כי על ידי העבירה שהם עושים, הם מוכיחים לקדוש ברוך הוא שכל העבירות שלנו זה רק לשם שמיים. וכשהם מוכיחים את זה, הם מבטלים את כל הכתרוג של המלאק. וזה היה בעומק הדבר, העבודה והפעולה של מרדכי ואסתר. וזה מה שכתוב במגילה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה בשער המלך, ומרדכי ידע את הכתרוג של המלאק עלינו,
אבל מרדכי, וזו הייתה הטעות גם של אמן, של אמן המלך, זו הייתה הטעות שלו. כי הוא חשב שאני יכול לפעול בכתרוג שלי, כזה כתרוג על עם ישראל שאין מי שיכול לבטל את זה. אומר רבנו הארי, אמן צדק בכל, ורק טעות אחת הייתה לו. ומה הייתה הטעות שלו? לדעת מי זה מרדכי. שמרדכי כזה צדיק גדול, שיכול גם לבטל את הכתרוג שלך. ואיך? על ידי, על ידי עבירות לשמה. ושתי עבירות לשמה היו פה, והם ביטלו את כתרוג המלך. מה הם היו שתי עבירות? אמרנו קודם, מרדכי עבר עבירה אחת, ואסתר עברה עבירה אחת. איזה עבירה עבר מרדכי? איפה כתוב שמרדכי עבר עבירה? אז כתוב, כתוב במגילה, כתוב במגילה, שאסתר אמרה לו, צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, וגם אני ונערותיי, עצום גם כן, כתוב במגילה, איך, מה מרדכי הגיב, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציפתה עליו אסתר. עכשיו בואו נראה איך לומדים, איך חז"ל יודעים לדקדק בכל מילה. כתוב ויעבור מרדכי ויעש את כל אשר עשתה אסתר. המילה ויעבור, אם נתבונן, נשים לב שזו מילה מיותרת. מדוע? כי אתה, מרדכי, קיבלת מה שאסתר אמרה, לצום שלושת ימים. מה צריך לכתוב? ויעש מרדכי את כל אשר ציפתה עליו אסתר. מה עכשיו כתוב? ויעבור מרדכי ויעש. בשביל המילה ויעבור היא מיותרת. אומרים חז"ל מכאן שהוא, מה זה ויעבור עשה עבירה. מכאן מדייקים שמרדכי עשה עבירה. מה העבירה שעשה מרדכי? ושימו לב, מי ציוותה עליו לעשות את העבירה? אסתר. וכמו שתכף נראה זה חידוש גדול מאוד. אסתר ציוותה עליו לעשות את העבירה. איזה עבירה היא ציוותה עליו? הזכרנו קודם, השיחה בין מרדכי ואסתר, מתי היא הייתה? ביו דלת בניסן. אתם יודעים מתי זה יו דלת בניסן? זה היה בתשע בבוקר. אתם יודעים מה עושים בתשע בבוקר ביו דלת בניסן? שורפים את החמץ. זה עכשיו אנחנו שורפים את החמץ. עכשיו בערב, היום בערב, במוצאי יו דלת, זה ליל הסדר. עכשיו עם ישראל כולו כבר מוכן. כל עם ישראל כבר שרף את החמץ, המצות הכי מהודרות בעולם מוכנות, זה מוכן, היין, הכל, כל הבית כבר מוכן, נקים מחמץ, כמו שאנחנו יודעים, ערב פסח, הכל מוכן. מה אסתר אומרת למרדכי? אסתר אומרת למרדכי, צומו עליי שלושת ימים. ממתי להתחיל את השלושה ימים של הצום? אומרים חז"ל שאסתר אמרה לו, מהרגע הזה, עכשיו תגזור צום שלושת ימים. איך נגזור שלושת ימים? היום בלילה זה ליל הסדר. יש מצווה מן התורה, לאכול מצות, מצוות מדי רבנן, לשתות יין, כל הסדר של ליל הסדר. מה איתו? אומרים חז"ל, אסתר אמרה למרדכי, תבטלו את ליל הסדר השנה הזאת. השנה אין ליל הסדר. אתה אמרת לי שאני צריכה ללכת לחשברוש, תכף נראה את העניין הזה, אז אני אומרת לך, אתם רוצים שאני אצליח? לכו תעשו עבירה לשמה. מה זה העבירה לשמה שעשה מרדכי? ביטל באותו לילה את ליל הסדר, לכל עם ישראל. וצריך לדעת שזה הפעם היחידה, מי יציאת מצרים, פעם הראשונה שעם ישראל עשה את ליל הסדר, זה היה ביציאת מצרים, מכת בחורות, זה היה פעם הראשונה שעם ישראל עשה ליל הסדר, עד היום הזה, יותר מ-3,000 שנה, רק פעם אחד חכמי ישראל ביטלו בגזרה את ליל הסדר. זה לא פשוט לבטל את ליל הסדר, זה גזרה מהתורה, זה מצווה מהתורה, מצוות דאורייתא, דרבנן יש פה. והסנהדרין בראשות מרדכי גזרו גזרה שזה דבר מאוד מאוד יוצא דופן, פעם אחת זה קרה, ביטלו את ליל הסדר באותה שנה. החידוש הגדול הוא, חידוש מאוד גדול פה, שאפילו זה לא אפילו לא הסנהדרין בעצם הגו את הרעיון הזה. מאיפה יצא הרעיון הזה? מאסתר. בעצם אסתר, האישה, קבע לחכמי הסנהדרין, וקבע לחכמי הסנהדרין, וקיבלו את זה, וקיימו את מה שאסתר אמרה, עשו עבירה. עשו עבירה, ביטלו באותו שנה את ליל הסדר. איך היה, איך מותר לאסתר, ואחר כך גם למרדכי ולחכמי הסנהדרין, לעשות כזה דבר? הרי זה מאוד לא מובן. מדוע זה לא מובן? הרי הגזרה של המן, למתי הוא גזר את הגזרה? לעוד 11 חודש. יש מעכשיו עוד 11 חודש. עוד 11 חודש יש גזרה. באמת גזרה לא פשוטה וקשה, ובוודאי שצריך לבטל אותה. אבל אדרבה, אדרבה, אתה אומר עכשיו לבטל את המצוות מהתורה, אדרבה, בוא נרבה במצוות כדי לעזור, כדי שנוכל לבטל את הגזרה. ופה מרדכי ואסתר הולכים במהלך לכאורה הפוך מכל השכל, מכל הסברה וההיגיון. לא רק שהם אומרים לא נרבה במצוות,
אלא הפוך, הם אומרים, אנחנו נבטל מצוות. נבטל את המצווה. ליל הסדר זה אחד מהלילות הכי הכי קדושים בכל השנה. מצד הלילה זה הלילה הכי קדוש בשנה. והמצוות שלו אין לשאר את גודל חשיבותם של המצוות של ליל הסדר. באים החכמים ומבטלים את ליל הסדר. בגלל גזירה שצריכה להיות בכלל עוד 11 חודש. איך זה יכול להיות כזה דבר? על זה נאמר, וזה דבר מאוד עמוק. על זה אומרים חז"ל, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. מה זאת אומרת? עת לעשות לשם. בשביל לעשות לקדוש ברוך הוא, אנחנו עוברים על התורה. מפירים את התורה. הכוונה עוברים על דברי תורה. מה זה? זה מאוד לא מובן. אנחנו מצאנו את זה בעוד מקום. רבי יהודה הנשיא. יודע, יש הלכה, אסור לכתוב את התורה שבעל פה. ואת כל המשניות שזה תורה שבעל פה, רבי יהודה הנשיא עובר על ההלכה הזאת, וכותב את המשניות, את לעשות לשם הפרו תורתך. מה עומק הדבר שאנחנו אומרים? את לעשות לשם הפרו תורתך. מה הכוונה? מה ההיתר שבזה? מדוע זה נכון לעשות את זה? ובאמת, מסתתר פה נקודה מאוד עמוקה. כשאנחנו אומרים את לעשות לשם הפרו תורתך, מסתתרת פה נקודה מאוד עמוקה. אנחנו אומרים, בשביל לעשות לקדוש ברוך הוא, אנחנו עוברים על התורה. מה זה התורה? בוא נתבונן רגע. מה זה התורה? כל התורה זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, כתוב בתורה, והיו לטוטפות בין עיניך. אז כתוב ושמע, ולא תעברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש מצוות שכתובים בתורה. מה זה המצוות האלה? מי קבע את המצוות האלה? מי רוצה את המצוות האלה? הקדוש ברוך הוא רוצה אותם. התורה זה רצון השם. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו עת, יש זמן לעבור על רצון השם, שכתוב בתורה, בשביל השם. איך זה בשביל השם? אנחנו עוברים על הרצון שלו. אלא, בעומק הדבר, יש תורה ויש את השם. זה שתי מדרגות רוחניות. השם זה מדרגה רוחנית, והתורה זה מדרגה רוחנית. אנחנו ביום יום מתנהגים על פי התורה. התורה מגלה לנו מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. יש זמן, שזה נקרא עת לעשות, למדרגה, כדי לעלות למדרגה רוחנית יותר גבוהה, שנקראת השם, אנחנו עוברים על התורה כדי להגיע למקום יותר גבוה. וכתוב בספרי המקובלים, שיש מדרגה שנקראת, הזכרנו אותה בעבר, נקראת אימה או בינה, וזה התורה. ויש מדרגה שנקראת אבא או חוכמה, וזה השם. ולפעמים אנחנו תמיד צריכים להתנהג על פי התורה, על פי אמא, על פי בינה. ילד תמיד צריך לשמוע בכל אמא שלו. זה הכלל, צריך לשמוע בכל האמא. אבל לפעמים כדי לבטל גזרות ולעלות למדרגה של אבא, אנחנו צריכים לבטל את מדרגת אמא כדי לעלות למדרגת אבא. וזה עומק הדבר, עת לעשות לשם. הגיע הזמן, יש זמן שצריך לעשות לשם. מה זה לעשות לשם? לעלות לשם, למדרגת אבא. הפרו תורתך, מבטלים את התורה של אמא. זה נקרא עבירה לשמה. לעלות למקום יותר גבוה, לעלות למקום יותר גבוה, בשביל לעלות למקום יותר גבוה, אנחנו חייבים לעבור על הדבר תורה, לעבור על המדרגה של האמא. לכן, מרדכי ואסתר שידעו את זה, שיש כזה תיקון ויש כזה זמן, ואחר כך אנחנו רואים גם למה, מה עומק הדבר, הם הפרו את התורה, מרדכי ויעבור מרדכי, עבר עבירה, ביטל ליל הסדר לכל עם ישראל כדי בעצם לעלות למקום יותר גבוה, למדרגת הבא, שאי אפשר להגיע לזה, למדרגה הזאת, דווקא על ידי ביטול התורה. ולכן שמרדכי ידע את זה, מרדכי עבר עבירה. ולא רק שהוא עבר עבירה, שימו לב, זה לא שהוא עבר עבירה, העביר את כל עם ישראל, את כל מי שמספיקו להודיע לו, שהיו לפחות 20,000 איש, ביטלו להם את ליל הסדר כדי להגיע למקום הזה. זה העבירה שעשה מרדכי. מה הייתה העבירה שעשתה אסתר? מי שלח את מרדכי לעשות את העבירה? אסתר. מי שלח את אסתר לעשות את העבירה? מרדכי. כי הם פועלים ביחד, מקבלים דן מדן, משפיעים זה על זה. מה היה העבירה שמרדכי שלח את אסתר לעשות? הזכרנו את זה, אבל עכשיו נתבונן בזה בעוד היבט בדבר הזה. שמרדכי אמר לאסתר, הוא אמר לה, הוא שלח אותה, והוא אמר לה, לכי לאחשוורוש, תפעלי רחמים על עם ישראל. אסתר אמרה לו, אבל אני לא נקראתי למלך, ואז הוא דיבר איתה קשות, הוא אמר לה, אם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. אתם תובדו, את תאבדי את הכל, אם את לא תלכי. אסתר אמרה, אם כך, אז אני הולכת. אומרת הגמרא במסכת מגילה,
שאסתר קיבלה והבינה שהיא צריכה ללכת מרצונה אל אחשוורוש, אז אסתר אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. מה הכוונה כאשר עבדתי, עבדתי? המסבירה הגמרא, כמו שנעבדתי מבית אבא, שעבדתי את בית אבא, כי הייתה יתומה, כך עכשיו אני כבר, עכשיו אני נעבדת מביתך, ממך. מדוע? מסביר רש"י, מה זה אני נעבדת ממך? עד עכשיו אסתר הייתה אשתו של מרדכי. עד עכשיו היא לא נאסרה על מרדכי. מדוע היא לא נאסרה על מרדכי? כי כל פעם שהלכה לאחשוורוש זה היה באונס ולא ברצון. ואישה נשואה באונס לא נאסרת על בעלה. אומרת אסתר למרדכי, עכשיו אתה שולח אותי. עכשיו אני צריך ללכת מרצוני אל אחשוורוש. ואז זה כבר לא נקרא אונס. ואם זה לא נקרא אונס אני נאסרת עליך. לכן זה כאשר עבדתי, עבדתי. אבל לכל פנים הגמרא אומרת את זה. הגמרא אומרת, כאשר עבדתי, עבדתי. נאסרתי כשם שהתרחקתי מבית אבא, עכשיו אני מתרחקת גם מביתך, אני אאסר עליך. אבל אנחנו הזכרנו את זה, שזה מאוד לא מובן, כל דברי הגמרא פה מאוד מאוד לא מובנים. לא מובן בעצם מה הגמרא אומרת פה. מדוע הגמרא לא מובנת? מכיוון שהזכרנו את זה לפני שבועיים או שלושה, הזכרנו את הנקודה הזאת, מה שהזוהר הקדוש אומר, ורבנו ארי מרחיב בזה ומסביר קצת יותר. באמת, אומר הזוהר הקדוש, חס ושלום וחס וחלילה לחשוב שאסתר אי פעם הייתה בכלל עם אחשוורוש והלכה לאחשוורוש. אלא מה היה? מה קרה? אומר הזוהר הקדוש, אסתר הייתה שולחת שדה לאחשוורוש. היא אף פעם לא הייתה הולכת לאחשוורוש. ורבנו ארי מסביר יותר בעומק הדבר, מה זה נקרא הייתה שולחת שדה לאחשוורוש? הזכרנו את זה לפני שבועיים. אסתר, המסביר רבנו ארי, כל אדם מורכב משני חלקים. כל אדם יש לו חלק נשמה אלוקית, שאנחנו מודים על הנשמה הזאת בבוקר, אנחנו אומרים אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, זה נשמה אלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא הרכיב את הנשמה הזאת עם גוף, עם גוף ועם נפש בהמית. והגוף והנפש הבהמית, שם כותב רבנו ארי הקדוש, בעץ חיים, הגוף והנפש הבהמית זה שד. לכן החיים שלנו זה הדבר הכי קשה בבריאה. למה? אנחנו מורכבים ביחד, חלק אלוקה עם שד. מי יכול להסתדר בכזה דבר? לכן כל החיים שלנו נראים ככה. פעם אנחנו שדים, פעם אנחנו חלק אלוקה ממעל. אז זה מה שרבנו אמר, לפני הגאולה, אדם יהיה פעם מלאך, פעם גלח. פעם אדם מלאך, כי הנשמה האלוקית מירה בתוכו. אבל שעה אחרי זה, פתאום אדם יכול לעשות את השיגונות הכי גדולים בעולם. למה? כי השד התעורר. השד קם מאוחר, לכן בבוקר, מי שקם בבוקר מוגדר, יכול להתפלל, בנץ אפשר להתפלל בדרך כלל הרבה יותר ביישוב הדעת. אתם יודעים למה? אומרים מעלת תפילת הנץ. אז לא יודעים את הסוד. הסוד הוא שהשד לא אוהב לקום בנץ. השד רוצה לישון. כל פעם שאנחנו ישנים אחרי הנץ, זה בגלל שהשד ירדים אותנו. לא נתן לו לקום. אם אדם קם בבוקר, אז הנשמה האלוקית התעוררה. השד עוד לא קם. אולי הוא נתן ידיים עכשיו, אבל הוא עדיין לא עירני. אז אדם קם בבוקר מוקדם, אז הוא מרגיש שהוא בוער עד אין סוף. אז הוא אומר, זהו, נתבטל כל הרע בעולם, זה דבר שהיה פעם, זה היסטוריה. הוא לא יודע שעוד שעה השד הולך להתעורר. בשמונה בבוקר פתאום השד מתעורר והנשמה האלוקית, עכשיו היא טייפה, היא קמה מוקדם, התפללה בנץ. פתאום בשמונה בבוקר אדם מוצא שהשד משתולל בתוכו. אז זה מסביר רבנו ארי הקדוש בספר עץ חיים, שאדם מורכב. ואסתר, כל פעם שאחשוורוש היה קורא לה, כל פעם שאחשוורוש קורא לה, את החלק של השדה שלה עצמה, היא הייתה שולחת לאחשוורוש. ככה מסביר רבנו ארי הקדוש. השואלים המפרשים של רבנו ארי הקדוש, אם כך כל הגמרא הזאת לא מובנת. אסתר אומרת למרדכי, אתה שולח אותי עכשיו לאחשוורוש, אני פעם ראשונה באה מרצוני, ואני אאסר עליך. אני אאסר עליך. שואלים מפרשי רבנו ארי הקדוש, לא מובן בכלל מה שיהיה כתוב בגמרא. מה אכפת לך בכלל שעכשיו מרדכי שלח אותך? עד עכשיו קראו לך לעשות. מה את היית אומרת? מה היית עושה? שעכשיו אמרו לך, לכי לאחשוורוש. בואי לאחשוורוש. מה היית עושה? היית עושה כזה מין פטנט כזה בקבלה מעשית. רבנו ארי אומר, הייתה משביעה, הייתה עושה השבעות, כוונות. היית שולחת את השדה. מרדכי אמר לך ללכת עכשיו לאחשוורוש. מה הבעיה? תשלחי את השדה. כמו שעד עכשיו את לא היית מעולם עם אחשוורוש, לכן שום דבר לא קרה לך. כמו שהיה עד עכשיו, תמשיכי גם הלאה, תשלחי את השדה.
זה שאלה ששואלים מפרשי רבנו אריה הקדוש. הגמרא לא מובנת, למה היא אמרה כאשר עבדתי עבדתי? מסבירים את העומק של הדבר. מה עומק הדבר? עד עכשיו לא היה גזרה של המן. אחשוורוש היה קורא לה, אז מה שאחשוורוש רוצה, אפשר לשלוח לו שדה. אין שום בעיה. הוא והשדה יכולים להסתדר טוב. אבל עכשיו, מה מרדכי אומר לאסתר? מרדכי אומר לאסתר, לכי תפעלי רחמים בשביל עם ישראל, לכי תבטלי את הגזרה לעם ישראל. ומסבירים בעומק הדבר, מפרשי רבנו ארי, שמרדכי אמר לאסתר, עכשיו את לא יכולה לשלוח שדה. מדוע את לא יכולה לשלוח שדה? כי שדה לא הולכת לבקש, לא תבקש רחמים על עם ישראל. שדה יודעת רק דבר אחד, יודעת שיגונות, האבות של העולם הזה, אבל לפעול רחמים על עם ישראל, שדה לא תפעל. ולכן, מה מרדכי אמר לה? מרדכי אמר לה, עכשיו שאת הולכת לחשברוש, באמת את הולכת לחשברוש. את לא עכשיו שולחת את השדה. ועל זה אסתר אמרה כאשר עבדתי, עבדתי. זה עומק הדבר של הצער הגדול שהיה לאסתר. שאסתר, מה מרדכי אומר לה? מרדכי אומר לה דבר נורא. אנחנו צריכים לדעת, זה כתוב במדרשים וכתוב בזוהר הקדוש. ללכת לחשברוש זה לא דבר פשוט, זה לא עכשיו לעשות טיול בארמון המלך. זה לא הולכת עכשיו מחדר לחדר בארמון המלך. אלא אומרים חז"ל, כתוב חצר בית המלכות הפנימית, שקצת דיברנו על זה. זה מקומות טמאים נוראים. מדוע? כי באותה תקופה היה הרבה מאוד עבודה זרה, היה הרבה מאוד כישופים. כל המקום של החשברוש זה בית הצלמים, קוראים לזה חז"ל. זה מקום עם המון המון תומה. הרבה מאוד תומה של עבודה זרה וכישופים היו שם. ומרדכי אומר לאסתר, עד עכשיו השדה כבר הייתה הרבה פעמים במקום הזה. אבל השדה לא מפריע המקום הזה, עד רבה. היא רואה תומה, השדה שמחה, זה בדיוק העניין שלה. תומה זה העניין של השדה. עכשיו החידוש הגדול זה שמרדכי אומר לאסתר, עכשיו את לא שולחת שדה. את בעצמך הולכת אל המקום התמה הזה. ואסתר על זה היא אמרה, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת. אם כך אני אבוא אל המלך אשר לא כחוק, לא כסדר הרגיל. אני חייבת ללכת בעצמי כדי לפעול רחמים על עם ישראל. ואז אסתר, באמת כל ה... זה היה ביו ד' בניסן כמו שאמרנו. ביום למחרת בתת ו' בניסן אסתר הלכה אל החשברוש, הלכה אל החשברוש, ואז בכל ה... היה לה יממה להכין את עצמה. חז"ל אומרים, קודם כל היא הייתה בתענית, ודבר נוסף, היא הייתה בתפילה, בהתבודדות. זה לא 6 שעות התבודדות, עכשיו זה 18 שעות התבודדות. אסתר הייתה בתפילות ובהתבודדות שהשם יציל אותה מהמקום הנורא שהיא צריכה ללכת. וכתוב, ותלבש אסתר מלכות. חז"ל אומרים, מכאן לומדים, מה זה ותלבש אסתר מלכות? מכאן לומדים שאסתר למדה רוח הקודש, השכינה, השכינה התעטרה בה, היא רבה השכינה. מדוע? איך לומדים את זה מפה? שלא כתוב ותלבש אסתר בגדי מלכות, אלא ותלבש אסתר מלכות, זה אור רוחני, שהתלבש בה האור הרוחני שנקרא מלכות, שזה סוד השכינה, והיא כך הלכה אל החשברוש. בשעה שהלכה אל החשברוש, מה קרה שהלכה אל החשברוש? בשעה שהלכה אל החשברוש, השכינה עזבה אותה, הסתלקה ממנה, כי הלכה למקום מאוד תמה, כמו שהזכרנו, הלכה למקום מאוד תמה, השכינה הסתלקה ממנה. ואסתר צעקה את הצעקה שלה, קיילי, קיילי, למה עזבתני? היא צעקה, ויש בחזל תוספת על התפילות שהתפללה שמה, והיא אמרה, אתה יודע שאני הולכת בשליחות הצדיק, מה, אני הולכת מרצוני? אני אנוסה בזה, למה אתה עוזב אותי במקום הזה? ואז שהתפללה את זה וצעקה את הצעקות האלה, על זה התגלה לסוד הכתר. זה הסוד שדיברנו על זה, סוד השרבית, ובישת להמלך את שרבית הזהב, ותיגע בראש השרבית, זה סוד הרחמים הכי גדולים שמתגלים, ובזה התבטלה כל הגזרה. כל הגזרה מעל עם ישראל התבטלה בזה. שאסתר עם הנשמה, אסתר באמת הולכת עכשיו למקום התומה. מדוע אסתר הצליחה לבטל את זה? כי זה נקרא העבירה לשמה של אסתר. צריך להבין, זה, מדוע זה נקרא, מה זה העבירה לשמה שעשתה אסתר? אומר רבי צדוק, שהעבירה שאסתר עשתה פה, העבירה לשמה שעשתה אסתר, זה היה שהיא הלכה למקום הזה באונס ולא ברצון. אסתר לא רצתה ללכת למקום הזה. אסתר הרי ודאי שכל כולה לא רצתה, לכן היא גם אמרה כאשר עבדתי עבדתי, הייתה בצער גדול. אבל היה מרדכי כפה עליה והכריח אותה ללכת לשם. היה פה כפייה דתית, היה פה כפייה, הייתה חייבת ללכת למקום הזה. הכריחו אותה ללכת למקום הזה. כשהיא הלכה למקום הזה
היא הרגישה את הצער הגדול של התומה שיש במקום הזה, ומפה היא צעקה, היא צעקה את הצעקה שלה, למה הקדוש ברוך הוא, למה אתה עוזב אותי במקום הזה, והצעקה הזאת, זה העבירה לשמה של אסתר, וזה ביטל את הכל. מסביר רבי צדוק פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. אומר, אנחנו דיברנו כבר כמה פעמים, שמגילת אסתר זה סיפורי מעשיות, זה שורשים של כל ההנהגה של כל הדורות. אומר המגלה עמוקות, מנתן משפירה, שאסתר היא שורש של כל הנשמות שנפלו להסתרת פנים. במשך הדורות, ובפרט בדור שלנו, יש נשמות שצריכות לרדת להסתרת פנים. אסתר היא שורש שלהם. כל מה שקורה לאסתר זה מלמד אותנו. ויש פה לימוד מאוד עמוק. נתבונן מה הלימוד העמוק פה. כל השנים, 5 שנים, עד המקרה הזה, 5 שנים כבר אסתר היא אשתו של אחשוורוש. כל 5 שנים שאסתר הייתה נקראת למלך, שהיו קוראים לה לבוא אל המלך, מי הלך אל המלך? מה שלמדנו, הזוהר ורבנו ארי אומרים, מי הלך אל המלך? השדה הלכה אל המלך. אסתר מעולם לא הלכה אל המלך. זו הייתה השדה שהולכת למלך. פעם ראשונה שמי נכנס עכשיו אל מקום התומה? אסתר בעצמה. אסתר האמיתית. אסתר עם הנשמה האלוקית שלה, היא נכנסת לשם. כשהיא נכנסת, מה היא מרגישה? מה היא מרגישה? צער גדול מאוד, שהיא צריכה ללכת למקום כזה תמה. ואז מהצער הזה היא צועקת לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? למה אתה עוזב אותי במקום הזה? וזה ביטל את גזרת המן המלך. אומר רבי צדוק, נתבונן בדבר הזה ואנחנו נראה דבר פלא. יש פה 2 מיני הליכה לאחשוורוש, 2 מיני ירידה. אומר רבי צדוק, כל העניין של הבעלי תשובה בדורות האחרונים זה בדיוק הסוד של אסתר. מדוע? כי יש מצב שאדם חי על פי עבירות, על פי התאוות, על פי כל השיגונות הכי גדולים בעולם, ובאמת כל זה מחוסר דעת גמור. הוא בכלל לא יודע שיש פה מצווה או עבירה. הפוך, מה הוא חושב? מה שאנחנו כולנו יודעים, היום ברוך השם ילד מפותח, ילד אינטליגנטי, בגיל 3 מה אומרים לו? מה מלמדים אותו? 10 הדיברות. מגיל 3 אפשר כבר ללמוד 10 הדיברות. תדעו לכם שיש הרבה אתרים באינטרנט שמלמדים 10 הדיברות. מה כתוב ב10 הדיברות? אחד מהדברים שכתוב ב10 הדיברות, לא מתחילים מאנוכי השם אלוקיך, זה גבוה מדי לילד בן 3. מתחילים מהדיברות השניות, זה מחולק 5 ו-5. בצד השני של הדיברות כתוב לא תנאף. ב10 הדיברות השניים, זה לעומת זה עשה אלוקים, כל מה שכתוב לא, כתוב שם כן. כתוב פה לא תנאף, שם כתוב כן תנאף. לא תרצח, כן תרצח. תיחס, תקפיד. בגיל 3 כבר מתחילים לקבל את הערת 5 תחתונות. את החמש הערה, את 5 דיברות השניות של הצד השני, כן תנאף. איך? ילדים, היום, מישהו סיפר לי, רואים ילדים בני 6, שעוד לא, בקושי מגיעים עם הרגליים לפידלים, הם כבר בכל האתרים של התומה הכי גדולה בעולם, הם כבר מטיילים שם, הם משוטטים שם. משוטטים בדבר הזה. שילד או בחורים שלא שמעו מעולם איזושהי נקודה של אמונה, של תורה, והפוך, לא רק שלא שמעו את זה, שמעו בדיוק הפוך. שמעו תורה, את התורה כנגד, שזה תכלית הבריאה. הם גם מאמינים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. רק למה הוא ברא את העולם? כדי להרבות כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. ובשיגונות זה עוד יותר משובח. יש דרגות בזה. יש כאלה שיעלו למדרגות גבוהות בדברים האלה. כל זה עבירות, אבל זה עבירות בלי שום דעת. מה הכוונה שזה עבירות בלי שום דעת? מה עומק הדבר? שבעבירות האלה לא היה בכלל האדם נשמה אלוקית. הנשמה האלוקית הייתה נסתרת וחבויה לגמרי. זה הכל היה, כל מה שפעל והעיר בתוך האדם לגמרי, זה היה הצד השט שבאדם. הנשמה האלוקית שמה בכלל לא השתתפה. נשמה אלוקית יודעת שיש את הקדוש ברוך הוא, יש לה אמונה, יש לה איזו הרגשה של קרבה לקדוש ברוך הוא. לעד שהאדם לא מתעורר, לא מעוררים את האדם מן השמיים, האדם חי לגמרי על פי מציאות השד. לגמרי על פי המציאות השד. לכן כל העבירות שנעשות קודם שאדם בכלל מתעורר על איזושהי נקודה של אמונה, זה כנגד 5 שנים שאסתר הייתה הולכת לשם והייתה שולחת את השד, את השדה הייתה שולחת. עכשיו אומר רבי צדוק, איזה נקודה עמוקה יש פה. אחר כך אסתר, מרדכי אומר לאסתר, עכשיו תלכי עם הנשמה האלוקית. כדי לבטל את הגזרה, כדי לבטל את קטרוג המלך, את חייבת ללכת עם הנשמה האלוקית. שדה לא תפעל את הקטרוג.
מה זה ללכת עם הנשמה האלוקית, לבטל את הקטרוג? אומר רבי צדוק, שאדם מתעורר בתשובה, אדם מתקרב, אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, מתחיל להרגיש אור של תורה, מתחיל להרגיש אור של אמונה, מתחיל להרגיש קרבת השם, מתחיל להתקשר ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ההתחברות וההתקשרות, מה המשמעות שלה? המשמעות שלה שהנשמה האלוקית שבאדם מתחילה להתעורר. עכשיו מתחילה להתעורר הנשמה האלוקית שבתוך האדם. ואז האדם פתאום מרגיש, מתחיל להבין דברים חדשים, מתחיל להרגיש בתוכו דברים חדשים. ואז ברגע שהנשמה האלוקית מתעוררת באדם, מיד מה האדם רוצה? או יותר נכון, מה הוא לא רוצה? הוא לא רוצה בשום פנים ואופן להיות במקום הטומאה. מדוע? כי הנשמה האלוקית לא יכולה לסבול את המקום הזה. מצד הנשמה האלוקית, אדם לא יכול לסבול מקום של טומאה, של עבירות, של קלקולים, ואפילו לא משנה מה הוא עשה בעבר. מה שהוא עשה בעבר זה כי הנשמה האלוקית הייתה לגמרי בתרדמה, לא בתרדמה, הייתה בעילפון עמוק, חוסר הכרה מוחלט, לא היה שום גילוי שלה. עכשיו שמתעוררת הנשמה האלוקית שבאדם, ואדם מתחיל להרגיש קרבת השם ואור של התורה, אז המתעורר באדם התנגדות ורתיעה מאוד חזקה מלהיות במקום הזה. אומר רבי צדוק דבר נורא, אבל תדע לך, נכון, אתה לא רוצה את זה, אבל משמיים ישלחו אותך עוד פעם למקומות האלה. אבל עכשיו זה יהיה כבר הליכה אחרת לגמרי. מדוע זה יהיה הליכה אחרת לגמרי? כי עכשיו אתה הולך עם הנשמה האלוקית, שהיא כבר מהירה בך, אתה כבר יודע את האמת, ובכל אופן כופים עליך ללכת אל המקום הזה. מה זה נקרא שכופים על האדם ללכת אל המקום הזה? יש הרבה דרכים למקום. זה יכול להיות, זה לא חייב להיות במעשה, זה יכול להיות במחשבה של האדם. יכול להיות פתאום מתעורר באדם איזה רצון. מה זה מתעורר בו איזה רצון? עכשיו הוא נמצא בהתבודדות, הוא נמצא בבית כנסת, הוא לומד תורה, ופתאום הוא רואה חומר חפר אבון מה עובר בו, איזה סרט פתאום הוא רואה. הוא לא מבין פתאום איזה, מישהו פתח איזה הקרנה של איזה סרט, והכניסו לו איזה אתר לתוך המוח, איזה תכנות פנימי, וברגע אחד הוא נמצא במקום אחר לגמרי, באיפה שהוא. לפעמים זה בדיבורים שלו, ולפעמים זה גם במעשים. זה כל מיני בחינות שעוברים על האדם, ואז האדם פתאום מוצא את עצמו באיזושהי בחינה, הוא מוצא את עצמו בבית הצלמים, בתוך המקום של טומאה. אומר רבי צדוק, מה אסתר עשתה? אסתר זה שורש של הנשמות שנפלו לאסתר פנים. מה אסתר עשתה שהיא הגיעה לשם? היא צעקה את הצעקה, קלי קלי למה עזבתני? אומר, ברגע שהאדם חוזר למקום הזה, אבל עם נשמה אלוקית, עם אמונה, עם יראת שמיים, והוא כבר לא רוצה להיות שם, והוא צועק את הצעקה, על הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, למה עזבת אותי? למה אתה נותן לי לרדת למקום כזה? אני לא רוצה את זה. הוא עושה את המחאה, את הרצונות, שרבנו כל כך הרבה מדבר על זה, ובנקודה הזאת, בצעקה הזאת, הוא ממשיך את הרחמים הכי גדולים על עם ישראל, על עצמו ועל עם ישראל. וזה נקרא עבירה לשמה של אסתר. העבירה לשמה של אסתר, זה לא שאדם הולך ומתכנן לעשות משהו, אלא נכפה עליו לעשות משהו. כפייה דתית עושים עליו. והוא מוכרח לעבור פה עכשיו איזה מקום מאוד מאוד לא טוב, והוא צועק צעקות פנימיות מתוך הנשמה שלו על המקום הזה שהוא צריך לעבור, וזה נקרא העבירה לשמה של אסתר, זה המושג העבירה לשמה של אסתר, וזה ממשיך את הרחמים הכי גדולים. אמר לי השבוע מישהו משל מאוד יפה על הדבר הזה, קצת לקרב את זה להבנתנו למה זה ממשיך כאלה רחמים גדולים על עם ישראל. מה קורה? האדם נמצא במקום לא טוב, והוא צועק לקדוש ברוך הוא. משל למה הדבר דומה? שאנשים רעים ואכזריים מאוד תופסים ילד, וחס ושלום מתעללים בו. ואבא שלו רואה את זה, אבל הוא לא יכול לעשות שום דבר. אבא שלו, הידיים שלו קשורות, לא יכול לעזור. והילד הזה מסתכל בעיניים שלו על אבא שלו, מסתכל בעיניים. מישהו מאיתנו שלא יאמינו בניסיון אף אחד בדבר הזה, מה האבא מרגיש במצב כזה שהוא רואה חס ושלום שמתעללים בבן שלו, והבן שלו משווע לעזרה ממנו ומסתכל לו בעיניים? אי אפשר בכלל לתאר איזה צער ורחמים מתעוררים בלב של אבא במצב כזה. אלף אלפים, איזה רחמים מתעוררים אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא רואה אותנו, שאנחנו הבנים שלו, תופסים אותנו האנשים האכזריים, הקליפות, הסמחמם, מתחילים להתאכזר לאדם בכל מיני שיגונות, והאדם צועק לקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. זה כמו הילד שמסתכל על אבא שלו, משווע לעזרה.
לכן זה ממשיך כאלה רחמים גדולים על עם ישראל העבירה לשמה של בחינת אסתר. ואז זה מבטל את כל קליפת המלאק. כביכול, כביכול שקורה מצב כזה, כביכול מה קורה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעצור את עצמו. הוא אומר, מה, ככה מתעללים בילדים שלי? הבנים שלי מפנים את המבט אליי, צועקים אליי עכשיו, אני רואה את האמת, אני רואה שהם אנוסים. מה זה רואה? הוא יודע שאנחנו עושים, הוא בעצמו יצר את מציאות האונס הזה. וכל מה שהוא יצר את מציאות האונס הזה, כדי לראות, לשמוע את הצעקה הזאת שיהודי צועק אל הקדוש ברוך הוא. זה המבט שהילד מסתכל על אבא שלו, ובקש ממנו עזרה. וכשמתעוררים, כשהמציאות הזאת מתעוררת וקורית, מתעוררים את בלב של הקדוש ברוך הוא, כביכול מתעוררים כאלה רחמים ששום כתרוג לא יכול לעמוד כנגד הרחמים האלה. הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, המלאק, לך תיתה, אני תולה אותך לעת של 50 אמה, תראה מה קורה לבנים שלי. כביכול הקדוש ברוך הוא לא יכול שלא לרחם על עם ישראל במקום הזה. ואז הכל מתהפך. וזה הסוד, ויושט למלך את שרבית הזהב, ותיגע בראש השרבית, שזה ביטול כל הדינים. הדבר הזה מבטל את כל הגזרות, כל הדינים. לכן, בסך הכל עברו יומיים כבר תלו את המן על עץ. איך שקרה המצב הזה, היה עוד איזו התנהלות, היה צריך להיות איזושהי התנהלות לצורך עניין אחר לגמרי, וכבר תלו את המן על עץ. כי הקדוש ברוך הוא אומר להמלאק, אתה גרס לסמך מם, אתה הבאת את הבנים שלי למצב הזה, קדימה, תעלה על עץ של 50 אמה. אותך תולים על העץ הזה. זה הסוד של העבירה לשמה שעשתה אסתר, ולכן זה ממשיך רחמים. איזה רחמים זה ממשיך? מה שאמרנו בהתחלה, מה שרבנו אומר בתורה כ"ב, את הרחמים שהתגלו לעתיד לבוא, שהרחמים לעתיד לבוא, שאז יתגלה כזה דעת בעולם, שזה סוד מאוד גדול, שאנחנו לא יכולים לפעול את הסוד הזה, רק צדיקים גדולים, הם פועלים איתנו את הדבר הזה, והצדיקים, ואז לעתיד לבוא יתגלה שכל עבירות ישראל, באמת תמיד היו רק לשם שמיים, ומעולם לא התרחקנו מהקדוש ברוך הוא, זה מתגלה, הרחמים מהמקום הזה מתגלים בעבירה לשמה של אסתר. שהאסתר עושה את בחינת עבירה לשמה של אסתר, מגלים את הרחמים האלה. ומכיוון שהצדיקים האמיתיים יודעים את זה, יודעים את הסוד הזה, כי זה הסוד של מגילת אסתר, לכן הרבה פעמים אנחנו רואים הרבה פעמים, אדם הלך לו כסדר, היה לו איזה סדר בחיים, פחות או יותר, אולי קצת עליות, ירידות, אבל חבר שלו אמר לו, תשמע, כדאי, רבי נחמן מברסלב הבטיח, שאם תבוא אליו, תגיד תיקון הכללי, תיתן פרוטה לצדקה, תזכה לתיקון הכללי, התיקון הנצחי שלך, עושה לך טובה נצחית. הרבה פעמים באים אנשים, ורוצים לי, ותובעים את המשרד נסיעות שיחזירו להם את הכסף של, שהם קנו כרטיס, אחרי שהם היו. אז אמרו, למה אתה רוצה את הכסף? מה קרה? מה, המטוס לא טס? מה, הוא נפל בדרך? לא הגישו לך אוכל בדרך? הוא אומר, לא, המטוס טס טוב, לצערי הרב, הגישו לי אוכל טוב, גם כן לצערי הרב. מאז שהייתי באומן, כל העולם שלי מתהפך. אני הייתי רגיל, היה לי איזה סדר חיים, פחות או יותר, נורמלי. אמרתם לי, תיקון הנצחי, אמנתי לכם, חשבתי שאתם צדיקים, דוברים אמת. ברסלב, לא ידעתי שכזה תרמית הולכת פה. מאז שנסעתי לשם, כל העולם מתהפך עליי. אני לא יודע, אני כל שבועיים, ביום חמישי, שולחים אותי לאיזה בית הצלמים של איזה אחשוורוש חדש. פתאום עוברים עליי כאלה בלבולים, כאלה מלחמות. זה הנסיעה לצדיק? זה הרבה פעמים קורה הדבר הזה. ובאמת מה עומק הדבר? מה זה לנסוע? מה זה לנסוע לרבנו? לנסוע לרבנו זה אסתר מתקשרת עם מרדכי. זה כתוב במגילה, הנסיעה לאומן, זה כבר כתוב במגילה שנסעו לאומן. במגילת אסתר זה כתוב מפורש שנסעו לאומן. אסתר הייתה באומן, לפני שהתחילה כל הירידות האלה, כתוב שבמגילה כתוב שאסתר הייתה באומן יחד עם מרדכי. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. אז רואים מפה שהיא הייתה איתו באומן. ברגע שהצדיק, שאנחנו אסתר, אנחנו הנשמות של ההסתרה, ברגע שאנחנו מתחברים, עם הצדיק, זה מבחינת, אם מתחברים עם מרדכי, הצדיק תמיד רוצה, יודע לבטל את הכתרוג מעל עם ישראל. לכן, כשאנחנו מתקרבים לרבנו, אז רבנו אומר לנו, עכשיו אתה חוזר בחזרה, עכשיו תלך מעצמך לאחשוורוש. ואז האדם צועק, לא רוצה ללכת לאחשוורוש. פעם הלכתי, לא ידעתי, אני לא רוצה ללכת לאחשוורוש. לא רוצה ללכת לבית הצלמים. מה הצדיק אומר? ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. ואם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. הצדיק כופה עלינו ללכת למקום הזה. מדוע? כי הוא יודע
מה שאנחנו לא יודעים. כי אנחנו לא יודעים שיש כזה תיקון הנורא והיום, שיהודי יורד למקום הזה וצועק צעקות לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? איזה המתקה נוראית פועלת על ידי הדבר הזה. שזה נקרא ההמתקה שמתיגע בראש השרביט, שזה מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. כי הקדוש ברוך הוא לא יכול לעצור את עצמו מלרחם על עם ישראל, שיהודי שעובר ירידות צועק אליו מתוך הירידות לקדוש ברוך הוא, למה אתה עוזב אותי במקום הזה? והצדיק שכן יודע את זה, הוא שולח אותנו למקום הזה. זה הסוד של מרדכי, הסוד של מרדכי ואסתר. לכן בפורים, מה זה העניין של פורים? אומר רבנו אריה הקדוש, שכל העניין של פורים זה שאמרנו שמתגלה הרחמים העצומים שיהיו רק לעתיד לבוא, שזה רק אחרי הגאולה התגלו כאלה רחמים, שהתברר שכל אבונות ישראל מתהפכים להיות זכויות. אומר רבנו אריה הקדוש, כך אומר, והקדוש ברוך הוא מצד אהבתו ורחמיו על עם ישראל, כל שנה ושנה מאיר לנו ומגלה לנו את האור הגדול הזה. כי באמת זה לא צריך היה להתגלות עכשיו. בזמן מרדכי ואסתר היה צריך להתגלות את האור הגדול הזה כדי לבטל את אמן, כדי לבטל את קליפת המלך, את הקטרוג שלה. אומר רבנו ארי הקדוש, עכשיו זה לא צריך להתגלות, לא צריך שיהיה כזה גילוי של האור עכשיו, אלא למה יש את חג פורים? אומר רבנו ארי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את חג פורים מצד אהבתו ורחמה על עם ישראל. הוא נתן לנו את האור הגדול הזה, מה שיהיה לעתיד לבוא, שיתברר האור הזה שנקרא בלשון הקבלה, נקרא יסוד אבא, מה שיתגלה לעתיד לבוא, כל שנה יומיים זה מאיר. י' ד' ות' ו' בחודש יום ראשון ושני הקרוב, זה מאיר האור הגדול הזה. האור הגדול, מה זה האור הזה? האור הזה הוא כמה וכמה פועל כמה וכמה פעולות. הדבר הראשון שמגלה האור הזה, שאת שלמות האמונה וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. מה זה השלמות של האמונה וההתחברות לקדוש ברוך הוא? אדם שיש לו אמונה, הוא יודע שהכל מאת השם והכל לטובה. אבל כבר חז"ל אומרים לנו, אפילו שאנחנו אומרים הכל לטובה, וזה חשוב שאנחנו אומרים את זה ומתחזקים בזה, אף על פי כן, לחיות בשלמות שהכל לטובה אי אפשר בעולם הזה. עכשיו, עד שלא תהיה גאולה. לכן מברכים שתי ברכות. מברכים על הרעה ברכה ומברכים על הטובה, כי יש חילוק. כי הלב של האדם לא יכול לקבל בשלמות את הרעה כמו שהוא מקבל את הטובה. ולעתיד לבוא, אז לא יהיה חילוק בין הרעה לטובה. כי הרעה והטובה יהיו אותו דבר. אנחנו נראה איך שהרעה זה לטובה שלמה, וגם הטובה זה לטובה שלמה. אין חילוק ביניהם. וזה אבל, זה מדרגה שלמה מאוד שתהיה לעתיד לבוא. כתוב בספרים הקדושים שזה נקרא אור יסוד אבא, אור של פורים שמתגלה בפורים. זה שאנחנו חיים, מאיר לנו בתוך הלב איך הכל לטובה. מה שעכשיו אנחנו מצומצמים ממנו, למה? כי הוא עשה לי ככה והיא עשתה ככה וזה, וכל מיני מחלוקות ומריבות וקשיים והתמודדויות. ברגע שמאיר האור של פורים, אדם יכול לקבל בתוך הלב, שיעיר לו בתוך הלב, איך באמת זה הכל לטובה, הערה פנימית, הערה בתוך הלב שזה הכל לטובה. כי הדעת, בפורים הדעת עולה למקום חדש, בראייה חדשה, זה מה שאנחנו מקבלים מפורים, לראות איך שכל מעשה הבריאה, כל מעשה העולם, זה אך ורק לטובה נצחית, מה שקשה עכשיו מאוד להשיג את זה עכשיו, שאנחנו מתאמצים, בפורים מקבלים את זה במתנה. אומר, או כתוב בספרים הקדושים שמקבלים עוד דבר בזה, אנחנו מקבלים, במהלך הזה אנחנו מקבלים עוד דבר, בזה, באור של יסוד אבא. הדבר הראשון זה לראות את אחדות השם, זה אמונה חדשה, זה נקרא, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, זה השם אלוקנו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, זה האחד, זה לראות איך שהכל הכל, ולהרגיש את זה גם בלב, איך הכל לטובה, של לשמוח במה שעכשיו אנחנו מצטערים, לשמוח כמו שאנחנו שמחים בדברים טובים. אבל כשמתגלה האור הזה, קורה עוד דבר. אומר, רבנו אומר דבר נפלא מאוד. אומר, עכשיו האדם, בגלל כל הקשיים וההתמודדויות, הדעת שלנו היא נקראת בקטנות ובצמצום. לפעמים יותר, לפעמים פחות, אבל בכלליות זה נקרא, ביחס למה שיהיה לעתיד לבוא, זה נקרא קטנות וצמצום. כשהדעת של האדם היא בקטנות וצמצום, זה השורש וזה הסיבה של כל המחלוקות וההקפדות ההדדיות, מה שאדם מקפידים, מה
אנחנו כולנו מקפידים, לפעמים נופלים, זה מקפיד על זה וזה מקפיד, האישה מקפידה על בעלה, בעלה על, על האישה, ההורים על הילדים, הילדים על ההורים, אחר כך עוברים מהמשפחה, לחברים, אחר כך על ראש הממשלה, בסוף מגיעים שמקפידים גם על אובמה, מקפידים על כל העולם. אדם מסתובב בתוכו מלא הקפדות. זה שהיום בן אדם לא יורה ולא מרביץ, זה נקרא מדרגה רוחנית גבוהה מרוב ההקפדות שיש היום בעולם. זה צדיקים היום לא שמים מטעני חבלה. מה השורש של ההקפדות? כל השורש של ההקפדות זה, כל השורש של ההקפדות זה קטנות הדעת. בשביל שאנחנו לא רואים את האמת, לא מתגלה האור של האמת ושל האמונה בשלמות, זה גורם גם להקפדות הדדיות. בפורים, שמתגלה האור הגדול הזה שנקרא אור יסוד אבא, אנחנו מתעלים גם מעל ההקפדות. אז אנחנו משיגים השגה חדשה, ואז אנחנו מגלים שמה שאתמול, בערב פורים, עוד הקפדתי על פלוני, בגלל כך, בכל מיני סיבות, עכשיו פתאום אנחנו אומרים, לא, בעצם גם זה לטובה. זה מה שהוא עשה, קודם כל הוא לא כל כך אשם בזה. ואם נכנסים בעומק פורים, אז לא רק שהוא לא כל כך אשם, הוא בכלל לא אשם בזה. מסכן, עד כמה הזכות אני יכול ללמד עליו, שהוא עשה את מה שהוא עשה, והוא מסכן. ואז מתעלים מעל ההקפדות, מתעלים. ומה מתגלה? כמו שאמרנו, הדבר הראשון מתגלה אחדות השם, מתגלה עוד אחדות. יש שתי בחינות של אחדות בבריאה, שקשורים זה בזה, אחדות של נשמות ישראל. בספרי המקובלים כתוב שהקדוש ברוך הוא באמת ברא למעלה למעלה, בשורש העליון הוא ברא רק נשמה אחת. כל נשמות ישראל זה נשמה אחת. ובירידה לעולם שלנו הוא חילק את זה לחלקים פרטיים, אבל הכל בשורש זה אחדות. כל נשמות ישראל זה נשמה אחת. ולכן מתגלה האחדות שבין נשמות ישראל. מתגלה הקשר הפנימי והאהבה וההתחברות של נשמות ישראל, זה גם מתגלה בפורים. ושתי הבחינות האלה שעכשיו אמרנו, זה השורש של מצוות פורים. בקריאת המגילה, מה אנחנו עושים בקריאת המגילה? בקריאת המגילה, תשימו לב, המגילה סגורה. והשליח ציבור, זה שקורא, בעל הקורא, זה שקורא את המגילה, מביא אותה לבימה, איפה שקוראים את המגילה, ומי שזוכר, מה הוא עושה עם המגילה? לפני שהוא קורא אותה, מה הוא עושה? הוא פורס אותה לגמרי. שהוא צריך לפרוס אותה. פותחים ספר תורה, איפה שצריך לקרוא. לא פותחים את כל הספר תורה. מגילה לא. מגילה פותחים אותה לגמרי. למה פותחים אותה לגמרי? אומר רבנו האר"י הקדוש, איך אנחנו קוראים לספר הזה? מגילה. מה זה מגילה? לגלות, מלשון גילוי. בשעה שפותחים את המגילה, אנחנו מגלים את האור הזה של פורים, שנקרא אור יסוד אבא. לכן ההלכה אומרת לפתוח את המגילה. זאת כולם כל פעם שרואים שהוא פותח את המגילה לכוון הזה. עכשיו מתגלה ומאיר אור יסוד אבא. ליתר דיוק הוא מתחיל קודם, אבל בפתיחת המגילה הוא נקבע. הוא נקבע שעכשיו הוא מתגלה אור יסוד אבא. עכשיו שמתגלה אור יסוד אבא, מיד אחרי המגילה צריך לתת מתנות לאביונים ומשלוח מנות. צריך להשתדל מאוד לעשות את זה מיד אחרי המגילה בבוקר. לתת משלוח מנות ומתנות לאביונים. למה? כיוון, מה זה המשלוח מנות? איש לרעהו ומתנות לאביונים, מכיוון שמתגלה האור של האחדות, של נשמות ישראל, אנחנו מיד צריכים לעשות איזשהו מעשה כדי לקיים אותו. כי מתגלה האור, האור של האחדות מתגלה, אבל צריך לעשות מעשה כדי לקבוע את האור הזה שימשיך להעיר כל היום הזה של פורים ויקבה בתוך, ויעיר בתוך הנשמה שלנו כל השנה. לכן אנחנו עושים שתי מצוות שהן בין אדם לחברו. נותנים מתנות לאביונים, ואנחנו נותנים לחברים, נותנים משלוח מנות, אומר תלמיד, תלמיד חבר של הרמח"ל, הרמ"ד ואלי, אומר דבר נפלא מאוד, אומר כשם שמקיימים מצוות משלוח מנות פה בעולם הזה, כך גם הצדיקים בגן עדן מקיימים מצוות משלוח מנות איש לרעהו. אז גן עדן? מה, איזה משלוח מנות צריך לעשות בגן עדן? מה הם שולחים? ביסקוויט, לחמניה עם טחינה? מה הם שולחים בגן עדן? אומר הרמ"ד ואלי, בגן עדן המשלוח מנות זה כל צדיק מאיר לחברו מאור נשמתו. זה המשלוח מנות. מאירים זה לזה, מקבלים דן מזה, דן מדן. הצדיקים מאירים זה לזה, וכשם שהם מאירים למעלה, אנחנו נותנים פה משלוח מנות למטה. מה זה הסוד של משלוח מנות פה למטה? בתוך המשלוח מנות שאנחנו נותנים איש לרעהו, זה מצווה, בתוך המצווה הזאת אנחנו מאירים אחד לשני. עכשיו בפורים אפשר לקבל מכל יהודי, אפשר להעיר לכל יהודי ולקבל מכל יהודי. מדוע?
כל השנה זה לא בטוח, צריך לבדוק אם... אי אפשר לקבל מכל אחד, אי אפשר שכל אחד יעיר. יאיר לפיד לא יכול להעיר כל השנה, זה בעיה. אם אפשר יהיה לתת לו לשלוח מנות בפורים, אז יכול להיות שאפשר לעשות בזה תיקון, להעיר לו. אבל כשאנחנו נותנים משלוח מנות בפורים, אנחנו מאירים זה לזה מאור הנשמה שלנו. אז מקבלים את הנקודה הטובה. כל אחד נותן את הנקודה הטובה ומקבל את הנקודה הטובה איש מרעהו, וזה הסוד של משלוח מנות בגלל האור הגדול הזה שנקרא אור יסוד אבא שמתגלה בפורים. אומר רבנו האר"י הקדוש, ובזה זה לא תם הכל, אלא הוא באמת אחרי שעשינו את המצוות האלה וקבענו, זה כלומר זה נקרא לקבוע את ההערה הזאת שתאיר כל היום כולו, ואז אנחנו הולכים לסעודה, ובסעודת פורים, עולים בסוד השתייה עוד יותר גבוה. עוד יותר גבוה מזה, מגיעים למקום שנקרא, שחז"ל אומרים, חייב איניש לבסומי, מה זה לבסומי? להתבשם. בפשטות, להתבשם זה לשתות, עד כדי שהוא כבר לא יודע, עד לא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי. וכולם מתפלים על המצווה הזאת. זה מצווה מאוד מאוד, לא שגרתית. מדוע? כי זה הפך כל התורה כולה. כל התורה אומרת לאדם, תחשוב על מה שאתה עושה, תכלכל את דבריך במשפט, תראה אם אתה עושה נכון, לא עושה נכון. חז"ל אומרים לנו, מצווה יוצאת דופן, כזאת מין מצווה הפוכה מכל התורה כולה. פה תזרוק את השכל, תשתקר עד שכבר לא תדע להגיד, לא תדע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. וכולם מתקשים בדבר הזה, איזה מין מצווה זאת. יש כאלה שאומרים, מה זה להבדיל בין ארור המן וברוך מרדכי? ארור המן וברוך מרדכי זה אותה גימטריה. זה בדיוק אותה גימטריה. שלא ידעו לעשות את החשבון הזה. אז רוצים להגיד, לא יודעים לעשות את החשבון של ארור המן שווה לברוך מרדכי. אבל באמת בעומק הדבר, אומר רבנו האר"י הקדוש שיש סוד מאוד גדול שמתגלה בזמן השתייה. מה הסוד הזה? בזמן השתייה, זה כבר השיא של פורים, אז עולים למקום עוד יותר גבוה שנקרא רשע דלא התיידע. וכשמתגלה האור הזה אפשר להוציא את כל הנשמות וכל הניצצות שנפלו לעומק עומק הקליפות, אפשר לפדות אותם בגודל האור הזה. ואנחנו צריכים לרדת אל הקליפות, עד שאנחנו לא יודעים להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. בפשטות, אם אדם לא יודע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי, אז מה הוא מתבלבל, נכון? אז אם הוא מתבלבל בזה, אז מה הוא יגיד? אם הוא מתבלבל, הוא כבר לא יודע להגיד ארור המן, אז מה הוא יגיד? יתחיל לברך את המן. אז הצדיק הזה, עכשיו הוא כבר, הוא מתחיל לשלוח ברכות לאמן. הוא מתחיל להגיד, מהשיקרות שלו, אומר ברוך המן. אומר רבנו האר"י, דבר פלא, אומר ברגע שאדם אומר ברוך המן, פעלת את כל הפעולה של של השתייה. מה פעלת? ברכת את המן. צריך לברך את המן? אומר כן. אומר רבנו האר"י, בקליפת המן עמלק יש נשמות שנפלו בשבי, הם נפלו עמוק עמוק בקליפת המן עמלק. בפורים שאנחנו אומרים ברוך המן, את מי אנחנו מברכים? לא את הקליפה, את הנשמות האלה שנמצאות בתוך הקליפה, ובזה, בברכה הזאת אנחנו פודים אותם מתוך הקליפות. ולכן נמשכים כאלה דברים שאפשר לבדות את כל נשמות ישראל. הלכה למעשה, יש עניין גדול מאוד בשתייה, של פורים, אבל אדם צריך להיות חכם. אם הוא יודע שהוא שותה והוא מתחיל להגיע לשטויות, נהיה עצוב או נהיה משוגע, מתחיל להרביץ וזה, לא זה המטרה של השתייה של פורים, ולא זה המטרה. כמה שיש עניין גדול, אבל צריך להישאר ב... עם כל זה צריך איך ש... העיקר זה לא להזיק, לא לקלל ולא להתחיל להיות עצור. לא להיכנס לדיכאונות. יש כאלה שותים נכנסים לדיכאונות. יש כאלה שותים מתחילים להרביץ. יש כאלה שמתחילים להניח מטעני חבלה בסביבה שלהם. אז אם אדם יודע שהוא יכול להגיע לזה, אז, הוא לא צריך לשתות, הוא יכול ללכת לישון. בשינה הוא יפעל את זה. בשינה הוא יפעל את התיקונים האלה. אבל מי שיודע שלא יגיע למצב הזה, אדרבה, עצה טובה. שמענו את זה לפני כמה שנים מהרב שלום ארוש, זה עצה נפלאה מאוד, שלפני כל כוס וכוס שאדם שותה, שיגיד הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, ויגיד תפילה קצרה, יש תפילה שחוברה, יגיד תפילה קצרה, זה מאוד מאוד מועיל שהשתייה תהיה בקדושה ולא תפיל את האדם. ואפשר לראות את זה, שאדם אומר בכוס הראשונה, לפני שהוא שותה, אומר הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, ואז הוא מזכיר את כל הנוסח הרגיל. בכוס השתייה הוא מוסיף גם עוד כמה צדיקים.
בכוס העשירית כבר מגיעים לכמעט כל הספר שמות הצדיקים. אז מתחילים להתקשר עם כל הצדיקים, פתאום נזכרים עם כולם. אז זה עוזר מאוד שהשתייה תהיה בקדושה. אז על ידי זה זוכים לברך את המן, לברך את הניצוצות הקדושה, להמשיך להם אור כזה גבוה מסוד עד אלו ידע, רשע דלו התיידע, שזה פודה את כל הנשמות מבין הקליפות. אז כל זה אפשר לפעול, אפשר לפעול. דבר נוסף, זה נזכיר את זה, שבגלל שמתגלה כזאת בחינה גבוהה בפורים, אז זה עת רצון מאוד מאוד גדולה, והרבה צדיקים היו אומרים והעידו שמה שהם לא יכלו לפעול כל השנה בתפילה, הם פעלו את זה בפורים. פורים זה עת רצון מאוד גדולה, כל הפושט יד נותנים לו, כל מי שפושט יד לקדוש ברוך הוא בתפילה, מתקבל את התפילה בפורים. לכן יש עניין מאוד גדול שבכל המהלך של פורים שאדם ימצא זמן, שכל אחד לפי הבחינה שלו, לקחת תהילים, לקוטט תפילות, התבודדות, בפרט אם אדם יכול אחרי חצות לילה של פורים, אם הוא יכול ללכת לשדה, או לא משנה, העיקר שאדם ידע, יש עת רצון מאוד גדולה, שערי שמיים פתוחים. כל אדם, מה שיודע בנפשו שהוא צריך, ברוחניות, בגשמיות, לפעול את זה, אפשר לפעול את זה בפורים. המשגיח של ישיבת מנצ'סטר, קראו לו הרב סגל, היה צדיק מאוד גדול, אז הוא אמר, אני מעיד שמה שלא פעלתי כל השנה, ואחרי חצות לילה של ליל פורים הייתי פועל, בתפילות של אחרי חצות לילה, בגלל הגודל של הרחמים והחסדים שמתגלים בלילה הזה.